יש. איתן, הבובה שאתה אוהב, המנומרת, איתן. המנומרת. איתן, זה נתפס עכשיו, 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 הרגע. עכשיו מתחיל להתחמם, אתה חסר אחי, אוהב אותך. איתן, זה על הציקדה, בעצתו של הלוחש לביניות, אתה יודע מה השם שלו. יש איזה אחד גר בטבריה, קוראים לו הלוחש לביניות, גר ברחוב הקסקס 6. הנה הוא, תעשה שלום? הלאה, תותח אמיר, אין מה להגיד. איתן, שאתה לא באש דגים, אולי אני לא אביא אותך יותר. יאללה, ביי.